כמה את היית? מה היה הגיל שלך? נשיקה ראשונה? תגידי לכולם כמה היית. 12. מה? לא נשיקה. אז איך מתחילים ולוג שכזה? אני חושב בואו קודם כל נלך להתחלה. לא, עד כדי כך להתחלה. בואו לא נגזים. היי, מניאקים, אני יודע מה אתם חושבים עכשיו. אתה עד כדי כך זקן של הזיכרונות שלך בקושי בשחור ולבן? כן. כשהייתי יחסית צעיר והכל, המשפחה שלי לא הייתה הכי ממוננת והכל, ולא תמיד הלכנו לכל מיני הופעות, בין אם זה קוסמים, או בין אם זה כל דבר אחר, או בין אם זה מטליסטים במקרה של סושארד. אם להגיד את האמת, הדבר הכי קרוב שהכרתי לקוסם באותה תקופה, היה הארי פוטר, ואפילו התחפשתי לאחד כזה. אני כל כך לוזר. כשהייתי הולך לדברים האלה, לא בהכרח הייתי מאמין לכל דבר, כי לרוב זה היה איזשהו קוסם כזה שמוציא איזשהו ארנב מהכובע, או עושה איזשהו משהו הוקוס פוקוס, שתמיד מצאו איך לחשוף אותם. כאילו, אחרי שעוד ראיתי תוכניות בטלוויזיה של איזשהו קוסם שחשף את כל השאר, אתם מבינים למה אני מתכוון, כאילו, אני מגיע תמיד יחסית, איך קוראים למילה הזאת? סקפטי? אבל בוא נגיד ככה, כשמציעים לך לראות איזשהו בן אדם שהופיע מול הגדולים ביותר, לא נראה לי שאתם תגידו לא. Who are you, man? Lior Suchard is our guest. It's in New York. I will bow to your eminence. I keep having this guy back because I can't figure out how he does this. No. It's unbelievable to me. It seems impossible. Please welcome Lior Suchard. This guy never ceases to amaze me. That's amazing. It's unbelievable. It's unbelievable. Oh my God. How do you do that? I don't know. You are amazing. Lior Suchard specialです。Lior Suchard. World-renowned mind reader Lior Suchard. Lior Suchard. Watch out. Lior Suchard. Lior Suchard. Ladies and gentlemen, please welcome Lior Suchard. נגה! עכשיו שלא תבינו אותי לא נכון, הסקפטיות שלי לא נובעת מאיזשהו מקום של אין מצב שזה אמיתי או כל דבר אחר. פשוט אף פעם לא הייתה לי את החוויה הזאת של בעצם לשבת, לראות איזשהו קוסם, מנטליסט או אקסטרים מג'ישנר או וואטאבר, ולומר לעצמי, פאק, איך הוא עשה את זה? עד שהגעתי בעצם להופעה של סושארד, שתבינו, ישבתי שם שעה, שעתיים, ולא הבנתי איך הוא עושה כל אחד מהקטעים שלו. כאילו, אני וחברים שלי ישבנו ולא הבנו. כל אחד ואחד מהקטעים שהוא עשה, אנחנו חשבנו, אין מצב. כל האנשים שיושבים בקהל, איתו in on this, כאילו, ביחד על הדבר הזה, הוא שילם להם. זה מבוים, אין מצב שזה אמיתי. אבל כשחזרנו לחשוב בהיגיון קצת, אנחנו חשבנו לעצמנו, אוקיי, יש פה אולם של איזה 500 איש, אין מצב שהוא שילם לכולם חוץ מאיתנו, כאילו, יש מצב שכל המופע בעצם, כאילו, עלינו, צוחקים עלינו וכאלה, אבל כן, אין מצב. הקסם שבדבר הזה זה פשוט, היא הידיעה כאילו, מאיך, מי, מה, סושארד השפיע עליי עד כדי כך שפתאום כתבתי שיר וזה בזכותו. אני חולה אהבה ויש לי גם תרופה טובה. אם יש לילות שאינן תרופות אני בולע נשיקות. על בכי אתמול יש להרבה חסי במול, ואם כואב אצלי הלב אבקת כוכב יש להרבה, ונשיקות כל בוקר 2 כואבות לי העיניים. כאב חוש פשוט. תחשבו מחשבות שמחות. אתם יודעים למה? כי לעולם אי אפשר לדעת מי קורה פה.
ואיך בכלל אפשר לסיים ולוג בלי לפגוש את ליאור סושארד פנים מול פנים? מורדי! אני קורא את המחשבות שלך עכשיו. אם זה יצא פה מקום? לא, אני לא ראיתי אותה. אחד לא. ראיתי תחשבתי על השעה של האישה, במקרה יצא לי להסתכל. I don't believe it.